היי, אז אנחנו נעשה תרגול שהוא מותאם להריוניות בכל אחד מהשלבים של ההיריון כמובן, אבל זה תרגול שגם מאוד יכול להתאים לכל מי שרוצה ככה לקחת איזשהו רגע, איזשהו תרגול שהוא טיפה פחות, טיפה יותר קשוב לגוף, משהו שהוא ככה יותר נעים ורגוע אולי, אז אתם ממש מוזמנים להריוניות. מאוד חשוב לי להגיד ככה, ובכללי לכולם, אבל בעיקר על ההריוניות פה, שבעצם מאוד מאוד חשוב להיות באיזושהי קשיבות לגוף. זאת אומרת שיש מצב שיהיו דברים שאני אגיד שהם בטוחים בהריון, אבל הם ירגישו לא נעים בגוף שלכם, וזה בסדר, ואנחנו לא צריכות לעשות הכל. אז אם יש משהו שככה פחות מתאים, אפשר לקחת עובר, אם יש משהו שהגוף מבקש אחרת, כמובן תמיד אפשר, זהו. אז עם הפתיחה הזאת, אני ככה ממליצה כן שתהיה איזושהי כרית ליד לתמיכה, ואם יש קיר זה גם מאוד יכול לתמוך, אני אראה גם בלי קיר וגם עם קיר, אבל איך שתרצו כמובן. אז אנחנו ניקח את המדיטציה, או יותר נכון את ההתכנסות הראשונית של התרגול, בעצם משהו מקורקע יותר. בהיריון הרבה פעמים אנחנו נאלצות להסתכל החוצה, בעצם כל החיים אנחנו מסתכלים החוצה, ודווקא בהיריון יש משהו שמאוד מבקש מאיתנו להתכנס פנימה לאט לאט, ויש משהו בעובר, כמובן עם תמיכה ובצורה מותאמת, שעוזר לנו. אז קודם כל אני אפתח את הברכיים לצדדים, כפות רגליים קרובות יותר והברכיים לצדדים, וזה בעצם ייתן מקום לבטן לנוח מטה, וגם אפשר להביא תמיכה של כרית. שוב, נוח לא נוח זה שלכן, מה שכל אחת עם אח שהיא מעדיפה. בלי כרית אתן מכירות את הווריאציות, עם כרית אפשר לשלוח אותה קצת יותר רחוקה, להניח או את המצח, או ידיים ומצח, או ממש להניח בטח את החלק העליון בעצם של החזה, ולהביט הצידה, לעצום פה את העיניים, ובאמת לקחת פה כמה רגעים של רגיעה. אז אנחנו נתמקם, נניח, אפשר לשלוח את הידיים לפנים, אחורה, קדימה, באמת תהיו במקום קשוב לגוף שלכם. וניקח פה כמה רגעים להרגיש את הנשימה שלנו. איך הבטן שלנו מרגישה, איך האגן. אולי רגע לעבור חלק, אזור בגוף, ולמפות אותו בעזרת התחושה. האם יש מקום ואזור שמרגישים יותר מקובצים, יותר עמוסים. איך אני מרגישה ביחס בכלל להיריון, לעובדה שאני מגדלת חיים בתוכי. ואם מישהו צופה והוא לא בהיריון, אז אפשר להשליך את זה כמובן לכל דבר, לכל עשייה שאנחנו עושים בחיים. שעצם החיים עצמם הם גם עשייה. הם גם יצירת חיים, אנחנו יוצרים את החיים שלנו. ולאט לאט אנחנו נרצה לבוא לישיבה. עכשיו, אם הישיבה באופן הזה לא נוחה, אני יכולה להניח בעצם כרית מתחת לישבן ולהגביה, וזה הופך את הכל להרבה יותר נוח. ואם יותר נוח לי, אני יכולה כמובן לשבת. מה שהישיבה הזאת עושה היא הרבה פעמים עוזרת לנו ככה להזרים יותר דם לאזורים האלה שיש הרבה פעמים בצקות וכל הדברים האלה. אז אנחנו אוהבים לשבת פה ככה. את הידיים אני מניחה על הברכיים, ואנחנו רוצים כמו למשוך את הידיים על הירכיים, והפעולה הזאת היא מביאה את בית החזה קדימה. אז אנחנו לוקחים שאיפה ומביאים את בית החזה קדימה, כתפיים אחורה, שכמות קרובות, מבט עולה. יש לי הקשתה בגב, קלה, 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 קלה. בנשיפה אני כמו דוחפת את הירכיים קדימה, ובעצם זה עוזר לי לעגל את הגב ולהכניס את הראש פנימה. כמו הקט קאו, שאיפה, פותחים בית חזה, במשיכה של ידיים על הירכיים, נשיפה גב, עגול. ניקח את זה רק עוד פעמיים, שאיפה, ונשיפה, שאיפה,
ונשיפה. מעולה. אני באה להתיישב מולכם, אבל אתם יכולים להמשיך לשבת באותו אופן. אם זה כבר יותר מדי על הרגליים, אולי אנחנו נחליף בעצם את הישיבה כבר שהיא תהיה לישיבה עם סיכול ברגליים. אנחנו נניח את יד ימין על הרצפה לצידנו, את יד שמאל ניקח למעלה ומעבר. אפשר להשאיר את היד ישרה, אפשר לשלוח אותה מאחורי הראש, אבל אנחנו מנסים כן לדחוף פה עם יד ימין אל הרצפה, ולהשריש עוד את הישבן השמאלי למזרן, כדי שהוא לא יתחיל להתרומם ואנחנו נשען, ובעצם נפסיד את המתיחה הנפלאה הזאת שקורית לצד, שאיפה להתארך. מתיחות צידיות עוזרות לנו בהיריון, כמובן אל הצד השני. מתיחות צידיות עוזרות לנו בהיריון בעצם לתת עוד מקום לתינוק לגדול, עוד התארכות. במקום לקבץ ולהיות נמוכים וקצרים יותר, אז יש פה מקום לנשום. כמובן לקחת נשימות עמוקות ולשחרר. ביטולים, הרבה פעמים אנחנו שומעים שבהיריון אסור, אז כמובן, שוב, זה לפי התחושה שלכן, אבל אנחנו נרצה כן למצוא אולי איזשהו פיתול פתוח. אז אם אנחנו רגילות שהיד הימנית מאחורי הגוף, ובעצם יד שמאל מעבר לברך ימין, הפעם זה קצת צפוף בבטן, הפעם ניקח את זה פתוח. אז יד שמאל על ברך שמאל, ויש מלא מקום לבטן. לוקחים שאיפה להתארך, ונשיפה זה פיתול קטן, אבל עדיין אנחנו מוצאים איזושהי סחיטה קטנה שמאפשרת תנועה בגוף. אני לא אוהבת להשתמש או לחשוב או לאסור במרכאות על תנוחות ותנועות מסוימות בהיריון, כי בסוף הגוף שלנו צריך לדעת לעשות הכל. אם אני עם ילד כבר, זה הריון שני בעצם, והילד מאחורה בחלק האחורי של האוטו, ואני צריכה להביא לו משהו, אני עדיין אפתל ואביא לו משהו. אז חבל 9 חודשים לא לפתל ולא להביא לו כלום. ואז הפונקציה הזאת אולי נעלמת, כמובן אל הצד. השני, שאיפה התארכות ונשיפה פיתול. כמובן לא כל התרגול אני אתן את כל הדוגמאות האלה, אבל ככה להתחלה כדי כן לתת איזשהו קו מנחה של do's and don'ts של ההיריון. ואם במקרה אתם שומעים מישהו קודח ברקע, אז אני מצטערת, השכנים פה קודחים, אבל אנחנו עושים את המיטב. מעולה. נבוא לעמידת 6. אני ארים קצת את הסוואטשרט כדי שתראו. אנחנו עכשיו לא עושים קט-קאו, אלא אנחנו עושות רק גלגול אגן לפנים ואחור. אז בעצם הגב שלי בצורה ניטרלית, אין לי לא קר ולא קט, אוקיי? מצב ניטרלי. הגב העליון לא זז, וכל מה שזז זה רק האגן. שאיפה אנחנו נגלגל את האגן לפנים קצת, זה ייתן לי הקשתה, אבל רק מהגב התחתון. אז זה לא זה, אוקיי? זה קצת שונה. ובנשיפה רק לגלגל את האגן לאחור. ומה שכל גלגול אגן לאחור זה גם מרווח את כל האזור של הסקרום, זה שתמיד כואב לנו מכל העומס של הבטן קדימה. וזה גם עוזר בעצם להרים את הבטן מרצפת האגן. יש כמובן עוד אלפי סיבות למה הדבר הזה נפלא, אבל אנחנו בכלל מתחילות מתוך המקום הזה. כמובן כל הזמן לדחוף את הרצפה ולא לקרוס על הכתפיים. עוד פעם אחת, נשיפה לגלגל ולאסוף. בזמן שאני מגלגלת אגן, אני לא רק מגלגלת אגן, אני גם אוספת את הבטן פנימה. כאילו אני שואבת את הטבור פנימה ומעלה. ולמצב ניטרלי. נביא את יד שמאל מעט בין החזה, אז מעט למרכז. ניקח בשאיפה את יד ימין למעלה, ובנשיפה נשחיל. כדי למצוא פה מקום לבטן, נשלח את רגל שמאל בשליטה לאחור על הרצפה. אנחנו לא נרצה דווקא פה להרים אותה, כדי לא לעשות יותר מדי שיווי, להוציא משיווי המשקל, סליחה. כמובן, אם מתחשק לכן, לכו על זה. אבל כן לתת מקום לבטן להיות. וכמה נשימות. להרגיש איך התחושה בגוף, מה קורה. אפשר לעצום את העיניים, או להתמקד עם דרישתי, נקודת מבט, באיזשהו מקום בחלל.
נחזיר את הרגל השמאלית, ננעץ חזק את יד שמאל אל המזרן, נרים בשאיפה את ימין ורק נחליף בין הידיים. אז יד שמאל עולה למעלה, שאיפה הכנסה של אוויר, נכון, נשחיל ונניח את הראש, נשלח את רגל ימין נעוצה אל המזרן ונשהה פה שוב לכמה רגעים. שימו לב למשקל שמחולק בגוף, בידיים, בכתפיים, בראש. אם אנחנו נשענות מדי שמאלה, מדי ימינה, אולי איפשהו במרכז. ולאט לאט נחזיר. מעולה. אני מתהפכת רק כדי שאני אהיה עם החלק הימני שלי לכיוונכם, אבל תישארו כפי שאתם. אז נשלח את רגל ימין אחורה באוויר, ואנחנו נרצה לדרוך ברצפה. ניקח את הידיים מעט קדימה, ואנחנו נשען קדימה ואחורה למתוח את כל השוק האחורי, זה שכל הזמן נמתח ונתפס, בעיקר בהיריון, אבל לא רק. גם כפות הרגליים שלנו. אז קצת לתת אהבה ומתיחה ג'וסית לאזור הזה. מעולה. נביא חזרה את הידיים מתחת לכתפיים, ניקח בשאיפה את רגל ימין למעלה. אנחנו נרצה לאט לאט להביא אותה ימינה. אז בעצם לקו של האגן. לא קדימה מדי, לא אחור מדי. קו הברך, קו הברך, קו האגן. נעביר את המשקל לאט לאט בזהירות, אנחנו נעמד. מעולה. אנחנו ניקח פה שאיפה, ידיים לצדדים. ובנשיפה עוד ידיים למעלה. ניקח פה שאיפה, התארכות גבוה למעלה, להרגיש את המתיחה וההתארכות בצידי הגוף, ובנשיפה נוריד את הידיים. מעולה. נביא את הבעונות של רגל ימין הצידה ורגל כפופה. אוקיי? אז אנחנו לא נרצה לכפוף מדי ולהרגיש את האגן נכנס ליותר מדי עומס, אז תרגישו ככה לאיפה נכון. ואז אנחנו כן ניישר את הידיים ממש כמו לוחם שני. נהפוך את הידיים, ניקח שוב רגל ימין ישרה, אולי בעונות באוויר, אולי לא. שאיפה הכנסת אוויר. בנשיפה אנחנו נשענים קדימה לפנים. שאיפה ונשיפה. אם באיזשהו שלב יותר מדי עם הידיים, אפשר להניח אותם על המותניים, לקחת פה שאיפה ונשיפה. עם המבט יותר מדי, אז רק שאיפה ונשיפה, הנאה של האגן בתוך המקום הזה. מעולה. יד שמאל באה מעבר לקו השני בעצם. אנחנו לא נרצה להרים את הרגל אלא להשאיר פה, אבל אל הרצפה, אבל יד ימין עולה למעלה ומעבר. ניקח פה שאיפה, הכנסת אוויר. נשים לב שהבטן לא מפילה אותנו מדי, ואנחנו כן אוספות ומגלגלות את האגן לאחור, ממש כמו שעשינו מקודם במקום הקט קאו את האגן לאחור, ומתיחה של כל צד של הגוף, כבר אמרנו למה זה כיף ולמה זה טוב. מעולה. המבט יורד למטה ליד שמאל, הכתף יורדת מטה, ואנחנו באות קדימה לעמידת 6. רגל ימין ממשיכה את החצי סיבוב הזה, ובאה קדימה. אז הידיים בפנים, הרגל בחוץ, וזה בעצם נותן לנו את המקום לבטן, ויש לנו לטאה. אז אנחנו יכולות להישען קדימה, לתת מקום לאגן לשקוע, ואפשר טיפה להיות אסופות יותר. תראו את המיקום שיותר נוח לכן. ואנחנו קצת נעות ימינה שמאלה. קצת לאפשר הנאה של האגן. אפשר גם ממש לקחת סיבובים גדולים מסביב, כאילו אנחנו מציירות עם האגן שלנו עיגולים גדולים, וכמובן אל הצד השני. מעולה. ניקח את יד שמאל, יותר שמאלה, יותר רחוק, כדי שיהיה מקום לבטן, נעביר אל היד משקל ונרים את יד ימין למעלה. אז אפשר טיפה לפתוח את ברך ימין, לקחת רחוק את יד שמאל, ויש לנו מלא מקום לבטן. שאיפה פה. בנשיפה נשלח את היד קדימה לפנים, מבט יורד למטה. שוב שאיפה, נרים למעלה. נשיפה, יד קדימה. רק עוד פעם אחת, שאיפה למעלה. ונשיפה.
נוריד את יד ימין, אנחנו מעבירות את המשקל לשתי ידיים ומתחילות לטייל עם רגל ימין שמאלה כדי להגיע בעצם אל היונה. אז היונה יכול להיות, יהיה קצת יותר רגיש מבדרך כלל עם ההיריון, יכול להיות שאנחנו נהיה יותר גבוהות, וזה נגיד מקום מעולה להכניס כרית מתחת לישבן ימין. אז הכרית שלי קצת עבה, אבל ממש אפשר להישען, ממש לשבת. ומתוך המקום הזה, אולי בעזרת כרית נוספת או לא, אנחנו נוכל לרדת למטה. אז דמיינו שיש לי עוד כרית ואני יכולה ממש להניח את הראש פה. כמובן, אם מתאפשר ונוח, אפשר בכלל לשלוח את הידיים לפנים. ואנחנו לוקחות פה כמה נשימות. אם תרצו להקל על התנוחה, תביאו את כף רגל ימין, את העקב, קרוב יותר על המפסעה, שהשוק תהיה באלכסון, ואם תרצו לאתגר את המתיחה, אז השוק תהיה במקביל לחלק הצר של המזרן, לחלק הקדמי, ונרחיק את העקב בעצם מהמפסעה. מעולה. לאט לאט אנחנו באות לעמוד על הידיים. אם יש כרית, נזיז אותה לצד, נגיד לה תודה. ואנחנו נתיישב על הישבן עם המבט לצד. שוב אני משנה את המיקום שלי רק כדי להיות עם הפנים למצלמה. מה קורה? פה בעצם רגל שמאל ישרה עם פלקס. אוקיי? אנחנו מהירות את הרגל, ברך חזקה, אנחנו רוצות כמו לשאוב את הפיקה ולחזק את השריר שלנו, את הארבע ראשי בעצם. אז הכל מגויס וברך אל המזרן. מצד שני יש את הרגל הימנית שלנו, לפה. אז אנחנו מניחות את יד שמאל על הרצפה, את יד ימין לוקחות למעלה ומעבר. אפשר, אם פה נוח ומרגיש נעים, לרדת פה קומה עם אמה אל המזרן. אם זה too much, אפשר למצוא ביניים, אולי זה כרית, אולי לא בכלל, להרחיק אולי קצת את היד, לפתוח בית חזה. אז אנחנו לא סוגרות את זה למקום כזה, אלא רוצות מאוד לפתוח. אז לתת את הרוטציה הפתוחה הזאת לגוף, כדי לשלוח בית חזה, הצידה ולמעלה, ומבט עולה. כתפיים רחוקות מאוזניים. בשאיפה אנחנו לאט לאט מתרוממות, ורוצות לבוא לכפיפה קדימה. זה נורא תלוי בכמה בטן יש לנו, וכמובן, כמו תמיד, כמה גמישות, אבל זה ככה בצד. אז אנחנו רגע נניח את הידיים על הרצפה, כמו כוסות רוח, ניקח שאיפה, כמו שמשכנו את הידיים על הירכיים, וזה עזר לנו להתיישר ולפתוח בית חזה, אותו דבר. אנחנו נרצה כמו למשוך את הרצפה, ולהבליט את בית החזה קדימה. תרגישו ישר את הגב, מתחיל להתיישר גם כל החלק האחורי. עם הרגל בפלקס, כבר פה יש לנו מתיחה. כבר מעצם ההתיישרות הזאת והגלגול הגן למקום שהוא יותר ניטרלי. מפה אנחנו לא נרצה להביא את המבט מטה ולרדת נמוך כדי להגל את הגב, אלא לתת אפילו שני צעדים קטנים, ועדיין גם לי יש פה מתיחה, אוקיי? כל החלק הזה עדיין נמתח, עדיין מתארך, הכל בסדר, לא צריך לדחוף מדי, בטח שיש לנו את האלסטין בגוף בהיריון שעוזר, שבעצם מגמיש את הכל. אז אנחנו רוצות לשמור על הגוף, אוקיי? לקחות פה עוד שאיפה. ובנשיפה מתרוממות. מעולה. רגל שמאל דורכת. יד ימין מאחורי הגוף, לוקחות איזושהי ענפה, וזה כמו משהו דומה לוויילטינג, האגן עולה למעלה, יד הולכת אחורה, ואנחנו מוצאות פה מתיחה. שימו לב שהמתיחה לא נכנסת מדי, לא אל הגב התחתון, והבטן לא נמתחת מדי למקום שלא נוח ונעים לכן. אז זה אמור להיות נעים ותהיו קשובות. בנשיפה, שתי ידיים על המזרן, ואנחנו בעמידת 6. מעולה. רק להזכיר לגוף שוב פעם את אותו דבר. אז אנחנו לא בקטקאו, אלא גלגול הגן לפנים, ובנשיפה גלגול הגן לאחור. וממש לשאוב את הפופיק. גלגול הגן לפנים, וגלגול הגן לאחור. ואז אנחנו לוקחות את רגל שמאל לאחור. שתי ידיים קדימה, ואנחנו מתחילות לנוע ולהעביר את המשקל קדימה אחורה, ושוב
לתת אהבה לשוק, לכף הרגל, לכל החלקים בגוף שסוחבים את כל המשקל שלנו בדרך כלל, ועוד יותר משקל עכשיו בהיריון. מעולה. נרים את הרגל, נביא אותה לאט לאט הצידה, לקו האגן. באות לעמידה, ידיים ישרות. מעולה. לוקחות פעם ראשונה שאיפה להרים את הידיים למעלה, בנשיפה להוריד. אוקיי? שוב בעונות שמאל הפעם, מצביעות הצידה, ואנחנו מכופפות מעט את הרגל שיהיה כמו אל הלוחם השני, ושוב ידיים, אם הן מתעייפות אפשר ידיים על המותניים, איך שתרצו. שאיפה ידיים עולות למעלה, הכנסה של אוויר, נשיפה אנחנו מורידות מטה. שאיפה מעלה, נשיפה מטה. שאיפה מעלה, נשיפה מטה. עוד פעמיים, שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. מעולה. אנחנו באות, שולחות את יד ימין רחוק, מעבירות את המשקל רגל שמאל ישרה על הרצפה. יד ימין עולה למעלה ומעבר, זה כמו פרש בקונסנה קטנה, ואנחנו מוצאות פה התארכות ופתיחה של בית החזה למעלה. אולי קצת להכניס את הבטן, לגלגל אגן לאחור, כדי לשמור על ההקשתה הטבעית הזאת שקורית, אבל בהיריון אנחנו רוצות לאסוף אותה יותר. ולאט לאט אנחנו מורידות את היד והכתף, באות לחלק הקדמי של המזרן, ורגל שמאל מצטרפת אל הלטה, קצת ניות ימינה שמאלה, רגע לפתוח את האגן בעדינות וקלות, ואז להעביר את כל המשקל בסיבובים גדולים, לתת אהבה לאזור שסוחב לנו את ההיריון, ולצד השני. מעולה. נשלח את יד ימין יותר רחוק, ואנחנו נרים למעלה את יד שמאל גבוה. עוד פתיחה של בית חזה, הכנסת אוויר, לוקחות פה שאיפה, נשיפה, לשלוח את היד רחוק, להתבונן מטה. שאיפה, להרים, לשלוח, נשיפה. עוד דחיפה של יד ימין על הרצפה, לצמוח ממנה ולא לקרוס על הכתף, ונשיפה. מעולה. יד על הרצפה, אנחנו נטייל אל היונה, אז לאט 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 עם הרגל נניח את השוק. שוב, אם צריך כרית, אז להניח מתחת לישבן שמאל. גם לשים לב שאנחנו לא מתיישבות מדי על ישבן שמאל, אנחנו במרכז. אז אם צריך גבוה יותר ולהכניס כרית, לא יהי. נתארך פה, ניקח פה כפיפה לפנים. כמובן בהתחשב במיקום, או בגודל יותר נכון של הבטן. עוד כמה נשימות עמוקות. ונעלה לישיבה. אז שוב, אנחנו נבוא כשרגל ימין ישרה ושמאל כפופה אלינו. שוב אני מסתובבת אליכם. מעולה. יד ימין מאחורי הברך, אחורה, ויד שמאל למעלה ומעבר. ניקח פה שאיפה, נפתח את בית החזה. רגל ימין אסופה ישרה בפלקס חזק. גם פה אפשר למצוא איזושהי מתיחה עדינה כשאנחנו באמת אוספים את הרגל. עוד פיתול ופתיחה של בית החזה אל הצד ולמעלה. עם המבט למעלה או היד השמאלית מורמת לא משרתת אותנו, כמובן אפשר להניח יד על הכתף או על המותן ומבט למטה. יותר חשובה ההתארכות בצד הגוף. לישיבה נביא את זה קדימה, שוב לשאוב אלינו את הרצפה, למתוח אותה אלינו ולפתוח בית חזה, עדיין לגייס את רגל ימין שאיפה להתארך, ובנשיפה למצוא פה כפיפה קטנה שעדיין שומרת על הגב ישר.
בעונות הרבה פעמים נוטות להסתובב פנימה, אנחנו רוצות דווקא לקחת אותן לחורה ולמעלה. אז זה גם עוזר ממש לזכור את הגיוס של הרגל. ואז מישיבה, יד מאחורי הגב, שמאל, רגל ימין כפופה, לקחת שאיפה, להרים את זה פה למעלה. בקשיבות. לאט לאט נרד. אתם כמובן לחלק הנכון של המזרן, אני בהתהפכות כי שיניתי הכל. ולעמיד עד 6. בואו ניקח פה רגע עוד עובר, כי מה אכפת לנו. אז שוב אני מזכירה ברכיים לצדדים, או פשוט לקחת את הכפיפה לפנים, או להשתמש בכרית. ולתת כמה רגעים פשוט להיות. אנחנו תמיד צריכות לעשות, תמיד מצופה מאיתנו, תמיד הבחוץ תופס אותנו ואנחנו מרגישות חייבות להיות ולעשות. ויש משהו ביוגה שמבקש דווקא לעצור, לקחת רגע לנוח. גם אם אנחנו עבודות משרה מלאה, אנחנו במשרה מלאה פלוס יוצרות, תינוק קטן. אנחנו יושבות לקפה, וגם מכינות ומייצרות לבלב. אם אנחנו עושות עבודה על איזשהו משהו בעבודה, אנחנו גם מכינות אותו, וגם יוצרות, בוראות, רקמות, גידים. חשוב לזכור את זה ולתת את המקום והמנוחה כדי שהגוף יוכל לעשות את זה בנחת. ולאט לאט נעלה. מישיבה אנחנו נרצה לנעוץ את הבעונות ולעבור למלאסנה עם הידיים. אז אנחנו יכולות להיות עם עקבים מורמים או עקבים על הרצפה, זה לא משנה, מרפקים דוחפים את הברכיים לצדדים, ידיים בנמסטה. אנחנו רוצות במקום להיות כפופות, אלא יותר ליישר את הגב, מבט למעלה או ישר, אבל החזה מורם, חזה פתוח. גם פה זו אותה גריפה שיש לנו, אז גם זה, המרפקים לברכיים עוזרים לנו לפתוח עוד בית חזה קדימה, ואנחנו כבר נרגיש את הזוקפים שלנו פה. נשלח את יד שמאל קדימה ולמטה, ואת יד ימין למעלה. ניקח פה שאיפה, פתיחת בית חזה. ואז אל הצד השני, שאיפה. ונשיפה. אנחנו לאט לאט נבוא שמאלה, נוריד את הברך הימנית לרצפה, ונשלח את רגל שמאל אחורה. אוקיי? זה משהו דומה למה שעשינו מקודם, לגייט פוז. אנחנו נרצה, אם יש לנו קיר, להניח בעצם את הקשת החיצונית של הרגל, צמוד לקיר בעצם, אוקיי? אז פחות מתאפשר לי פה, נדמיין שהנה הכרית לטורים. אז אנחנו בצורה הזאת. ובעצם הקיר נותן לנו איזשהו קונטרה, לצמוח ולהתארך וגם להתייצב ממנו. מהמם. אז ניקח פה את יד שמאל אל השוק, או אל הברך, או אל הירך, איפה שנוח. השמאלי, ואת יד ימין למעלה ומעבר. אז אנחנו הרבה פה במתיחות צידיות היום. כי באמת גם המתיחות הצידיות וגם הגלגול הגן לאחור עוזר לנו להתארך, למצוא מקום. ונשיפה. יד ימין הולכת הצידה, ממש שוב דומה למה שעשינו מקודם. והפעם אנחנו נוכל להרים את רגל שמאל אל הקיר ולדרוך על הקיר, להישען ולהשריש. ונשלח את יד שמאל למעלה ומעבר. ניקח פה כמה נשימות, ואם זה יותר מדי נניח את היד על המותן. רק להרגיש את ההתארכות הזאת, את מה שהקיר נותן. נבוא לעמידה, ואנחנו רק נחליף בין הצדדים. רגל ימין אל הקיר, ניקח פה ידיים לצדדים, יד ימין
למטה, שמאל למעלה. נרגיש את הגוף, איך הוא מרגיש, מה קורה שם. יד אל הרצפה, רגל עולה מעלה מושרשת על הקיר, ויד למעלה כמובן, או אל המותן. לאט לאט אנחנו נשחרר, ואנחנו נרצה בעצם לקחת פה שכיבה על הגב, להביא כרית ולהניח מתחת לישבן. אז זה כמו חצי גשר, כשאנחנו עם תמיכה בעצם. וזה גם עוזר נותן איזשהו מקום להתארכות של הבטן. יכול להיות שזה יהיה too much, אז תרדו כמובן. יש נשים שזה עושה להן פלאים, ויש נשים שזה מעלה להן את הצרבת ובגדול בא להן למות. אבל אנחנו עושות את זה. אני אעשה את זה איתכן, מי שרוצה כמובן אז היא לא. ואז אפשר פשוט רגע לנוח בעובר או בכל תנוחה אחרת שעושה טוב. ותנו לה הרפיה להגיע לאט לאט. אופציה נוספת לתנוחה הזאת היא דווקא להיות הפוכות, כשהרגליים לכיוון הקיר, ולהרים את הרגליים מעלה בתמיכה אל הקיר. זאת גם אופציה נפלאה, אבל כמובן זה איך שמתחשק. יש משהו נפלא בהיריון כשהאגן הוא גבוה יותר מהלב, ובעצם כל כוח הכבידה מתהפך. וזה כאילו התינוק יוצא לנו מהתחתונים, יוצא לנו מרצפת האגן, רגע נותן לאיברים שנייה לנשום, כל מה שמחזיק, כל הדפנות. התנוחה המופלאה הזאת יכולה ללוות אותנו אל השווסנה. ואפשר כמובן לשחרר אותה לבחירתכם. אם מישהי מרגישה שהיא רוצה לקחת פה עמידת ראש או משהו כזה, גם זה, יש נשים שזה עושה להן פלאים, יש נשים שלא, אבל מותר בהיריון. כמובן בקשיבות וזהירות, כי אם אתן לא עם תמיכה של מורה, אז ככה, ואתן לא מאוד שולטות בתנוחה, אז זה גם עניין. אנחנו לאט לאט נתגלגל דרך הצד. אני כן אתן איזושהי וריאציה לתנוחה הפוכה, לעמידת ראש, עם כזה חצי הדרך, ולא משהו יותר מדי, כדי שאם כן תרצו להתנסות, תוכלו. אפשר על כיסא או ספה או כל דבר. בעצם אנחנו נרצה להתכונן לעמידת הראש, כמו תמיד, כשהגב, הרגליים הם לכיוון הכיסא או הקיר או הספה או מה שיש. אנחנו נניח את הראש, נניח רגל ורגל, נרים את האגן, ובאופן הזה אנחנו עדיין בתמיכה, אנחנו לא לגמרי בשיווי משקל, אבל כן יש תנוחה הפוכה. שוב אני מזכירה, רק אם זה עושה טוב לכן, אוקיי? כל אחת עם הגוף שלה, יש כאלה שעפות על תנוחות הפוכות בהיריון, יש כאלה שזה לא, זה לא אומר כלום על אף אחת. פשוט להבין מה הגוף מבקש מאיתנו. ברגע שסיימנו את זה, אנחנו נחזור לשכיבה על הגב. שוב אני מזכירה, אפשר לקחת את החצי גשר, כמו שהיינו מקודם, אפשר לקחת שווסנה כמו שאנחנו מכירות עם רגליים על הקיר, אפשר לשכב על הצד, עדיף צד שמאל, אבל לשכב על הצד כשיש לנו תמיכה של הכרית, מתחת לראש, בין הברכיים, איזושהי סמיכה שמגביעה מהרצפה את הבטן. כל מה שבעצם 1000 וריאציות שיגרמו לכן להרגיש טוב בשווסנה הזאת. בהיריון פחות ממליצים לשכב על הגב ללא כלום, אז
אם אנחנו שוכבות על הגב ואנחנו עדיין, זה מתאפשר לנו, אפשר להניח את הכרית מתחת לברכיים, וזה מוריד קצת את הלחץ מהאגן, ומכל בעצם כלי דם שיש לנו שם. אנחנו לאט לאט נבוא לשכיבה דרך הצד, נשים לב שאין לנו איזשהו מאמץ בבטן כשאנחנו נשכבות לאחור, אז אם אני עושה את זה עכשיו פחות, אבל בהיריון איך שאנחנו נרצה, קודם כל לשים לב שאנחנו לא יוצרות פה לחץ תוך בטני מדי, ואנחנו רואות פה איזשהו משולש, וגם בעצם אנחנו נרצה לקחת את זה לאט לאט, אז לרדת לאמה, וממש לקחת פה, להרגיש שאנחנו בכלילות פה, שאנחנו רפויות פה, ואז עוד אמה, ואז לאט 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 להישכב על הגב. אם למישהי מרגיש איזשהו צורך, אם מרגיש לך בעצם שאת צריכה לנוע קצת עם האגן, להניע, קצת לעשות מסאז' לגב, קצת פיתולים, אפי בייבי. כל דבר זה הזמן, זה זמן טוב. כמובן להתלבש ושיהיה בנוח זה מעולה. נגיע לאט לאט אל השוואסנה. אני אקח פה כמה רגעים. להרגיש את הגוף, את הנשימה. להודות על האפשרות לנוע בהיריון, להיות בהיריון, ליצור חיים. אני אשחרר אתכן אל השוואסנה, כדי שתיקחו אותה ארוכה ככל שתרצו. כשתסיימו, אני כן אבקש שתיקחו רגע להודות לעצמכם על הגוף שמאפשר, על הפלא הזה שקורה, כמה לא מובן מאליו הוא, כמה אתן לא מובנות מאליו. תזכרו שבהיריון חשוב לקחת את הרגעים האלה לעצמכם, להיטען, לנוח וגם להתחזק. כדי שההיריון יהיה יותר קל, כדי שהלידה תהיה יותר קלה, כדי שהשלב הזה שאחרי הלידה יהיה יותר קל. ניקח פה שאיפה גדולה. מן השאיפה אנחנו נרפה. וניכנס אל השוואסנה.